עשיתי מאמץ מאוד גדול להגיע לכאן, השתחררתי שבוע מבית חולים, נכה ניתוח 11 במספר ביד ימין, במטרה לנסות ככה לשקם אותה ולהחזיר אותה לתפקוד. היה ניתוח מאוד מאוד ארוך, מתיש, אבל סיימנו עוד איזשהו שלב בדרך להחלמה. אז אני אתחיל מהצגה, למי שלא מכיר אותי, קוראים לי זיו שילון, אני בן 25. בהיסטוריה הצבאית שלי בעצם התגייסתי בשנת 2006 לגבעתי. עשיתי שם את כל התפקידים, החל מהכשרה של חייל, לוחם, דרך קורס חופשים לפני ההכשרה, קורס מק"ים, תפקיד פיקודי כמפקד כיתה, שני תפקידים כמ"מ, תפקיד ארוך מאוד כס"פ, ובסופו של דבר כשנפתח מחזור נובמבר 11, הפכתי להיות מפקד פלוגה של נובמבר 11 ועשיתי את התפקיד הזה כשנה. האירוע קרה ב-23 לאוקטובר 2012, ממש עברה שנה לא מזמן. אני, ככה, היינו אחרי שלושה ימים מאוד מאוד קשוחים של ערפל בגזרה, ואנחנו נדרשנו באמת לבצע שם פעילות סדירה, שוטפת, על מנת לוודא שאין לנו שם מטענים שהניחו לנו באזור הזה. אני עם כוח שני, כוח מצומצם מאוד, ניגשתי לגדר בערך בשעה 6:30 בבוקר, על מנת לפתוח את הגדר ולהכניס כוחות פנימה ולהוציא חלק מהכוחות החוצה. הגעתי, פתחתי את השער אחרי שהשארתי את הכוח שלי במרחק של משהו כמו 200 מטר ממני, במקום האחרון שבו זיהיתי שהיו מחסות. הגעתי לשער, פתחתי אותו, ובאותו רגע הרגשתי פיצוץ אז, שאני יכול לתאר לכם את ההרגשה הזאת. אני מקווה לפחות שחלקכם לא חוויתם דברים בסגנון הזה, אבל אני יכול להגיד לכם שזה לא כמו אם לצורך העניין פוגע בך כדור או איזושהי פגיעה נקודתית או דקירה או דברים כאלה שהן פגיעות פיזיות, גושמיות בגוף. פגיעה של מטען, לטעמי, זה אחת הפגיעות היותר קשות שיש, כי זה מטלטל לך את כל ה-state of mind. אתה לא מבין מה קורה איתך, אתה לא מבין איפה אתה נמצא, אתה לא מבין מה פגע בך, אתה לא מבין איך פגע בך, אתה לא מבין את הזירה מסביבך ומה הולך לקרות, ואתה מאבד בעצם כל אוריינצציה כלשהי לשטח. הייתי בטוח שיש מסביבי כמה מחבלים עכשיו שמגיעים גם לחטוף אותי על הדרך. אני רק עבר לי בראש, זיו, אל תיחטף, זה הדבר היחיד שהיה לי בתוך המחשבה באותם רגעים. מאוד מאוד ידעתי לי בראש אירוע גלעד שליט, חייל פצוע עכשיו שנפצע, וזה משהו שכמו שאתם מבינים כולכם, יצר לנו בעיות ברמה המדינית. זה הרבה מעבר לרמה הצבאית, וזה הדברים הראשונים שעברו לי בראש. אני מסתכל, רואה שיד שמאל שלי ככה לא קיימת. עפה לי באמת כל היד, אפילו עם השעון, אם אני לא טועה. ואז נכנסתי לתוכניות ריצה וזה. ואני אומר לכם, אני זוכר שאני מנסה להשתמש ביד ימין, מנסה להשתמש ביד ימין על מנת לתפוס את יד שמאל, והבנתי שאני צריך לחסום קצת את זרם הדם שיוצא מכאן, ואני רואה שיד ימין לא זז. אני לא מצליח להבין למה, ואז אני מסתכל על יד ימין שלי, ורואה שהמצב עוד יותר גרוע, כי יד ימין למעשה נקטעה בכל אזור המרפק. תאר לי מישהו, התיאורים האלה מגעילים אותו קצת, אבל היא ממש נפלה למטה ונשארה תלויה על איזושהי פיסת אור. ואלה הרגעים, אלה הרגעים הראשונים, צעד אחרי צעד, ושם זה באמת עבירה של סרט. והרגע שהצלחתי איכשהו לתפוס את מה שנשאר לי מיד ימין, מה שנשאר לי מיד שמאל, פשוט זרקתי את יד ימין עם הכתף, כי הכתף הייתה פעילה, על יד שמאל, תפסתי את זה ככה, הנשק ישב לי על הצבא. פשוט התחלתי להתקדם, בהתחלה בהליכה, צעד, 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 ואז כשהתחלתי גם לרוץ, עד שהגעתי אליהם, 200 מטר, אני אומר לכם, חבר'ה, נראה כמו חצי מרתון. זה לא נגמר, הפנים שלי היו באמת באמת מלאות בדם, ומלאות מלאות ברסיסים, זה לא מה שאתם רואים עכשיו, כאילו, אני לא יודע איך זה הגיע למצב כזה, כנראה מישהו למעלה אמר, עד שיצרתי משהו כל כך יפה, חבל להרוס. כי הפכתי מאוד מאוד חלש, והדופק שלי מאוד מאוד ירד, והייתי בטוח
איבדתי כבר מספיק דם בשביל לא להישאר בחיים. שתבינו שהגעתי לבית חולים, קיבלתי 55 מנות דם. בהתחלה היה, מאוד, היה ספק מאוד מאוד גדול האם להציל את היד או לא להציל את היד. כי נקרא בעצם איזשהו עורק קשי ביד, והטיפול בה דרש במקביל סיכון של החיים שלי. אז הרופאים מאוד התלבטו, שאלו את ההורים שלי, בסופו של דבר קיבלו החלטה להשאיר את ידיהם. היום אני אומר, טוב שכך, כי אני מתחיל לקבל בה קצת תחושה, אני מתחיל לקבל בה קצת תנועה, וזה סוג של נס, כי היד הזאת הייתה קטועה וחיברו אותה כמעט מהיסוד. וכאן בעצם מתחיל הסיפור שלי, חבר'ה. היה אז הקדמה מאוד מאוד ארוכה, אבל היה חשוב לי שתבינו מאיפה הגעתי. וכאן בעצם מתחילים מתחיל העוד אתגר הזה בחיים, שהוא אתגר אחד מעל הכל. שהוא אתגר אחד מעבר לכל, שהוא קצת הרבה יותר ממה שעברת על השם. כאילו, היה לי חיילים, והייתי במצבים מאוד מאוד קשים, פיזיים, גופניים, מנטליים, הרבה מאוד אחריות, הרבה מאוד לחץ פיזי ונפשי, אבל הפעם זה משהו אחר. הפעם, הפכת בפעם הראשונה בחיים שלך, ממפי שיכול לקחת על עצמו 50 קילו, יכול לקחת על עצמו עוד איזה 80 קילומטר הליכה ולקחת אחריו עוד איזה 120 לוחמים ובסופו של דבר גם לצאת להסתער על איזה יד למצב שאתה שוכב במיטה ולא יכול לשתות כוס מים לבד ולא יכול להתקלח לבד ולא יכול לנגב לעצמך לא את האף ולא את הפנים ולא צחצח שיניים לבד ולפעמים כשאנשים מסתכלים, רואים אותי עכשיו בא, הולך, מדבר היום המצב כבר אחרת, זה נבנה לאט לאט, אבל למדתי לעשות פעולות ממש יש מאין, כי לפעמים שאנשים מסתכלים עליך, אתם לא כל כך מבינים את הפרופורציות של כמה חשיבות יש לנו למה שאנחנו עושים עם הידיים. כל פעולה הכי קטנה שאנחנו עושים מהבאות שלנו, מאיך אנחנו מדברים, מאיך אנחנו מעבירים פה מצגת והרצאה, מאיך אנחנו יושבים שמשעמם לנו, מאיך אנחנו לוחצים את הידיים, מביאים חום, מדברים עם אנשים. כל התקשורת הבין-אישית עוברת עם ידיים. ואני זוכר את עצמי בתור מי שאוהב מאוד להשתמש בידיים, כאילו, לא היה חייל שדיברתי איתו, ולא הייתי מסדר לו את החולצה, ומלטף אותו תוך כדי, ולא היה בן אדם שהייתי מחליף איתו איזה שתי מילים ומשתמש בידיים, ופתאום אין לי את זה. פתאום להתחיל ללמוד, ללכת, עם כל המכשירים האלה מחוברים אליך. פתאום לחבר לעצמך איזושהי חתיכת מתכת ביד ולהגיד לעצמך, טוב, מה היום זה היד שלי, איך אני משתמש בזה? עכשיו, איך עולים מלמעלה במצב כזה? למישהו יש רעיון? איך אתה בא ומקבל החלטה להגיד, טוב, אני לא נכנס לחדר, אני לא אצא מהחדר בכלל בארבע, חמש, שש שנים הקרובות. מה חטאתי? מה אני אעשה עכשיו בעולם? היה לי, אני אומר לכם, תקופה, חבר'ה, בחיים, שאמרתי לעצמי, זיו, זהו, אתה לא, אתה פשוט גוש בשר, כאילו. אין לך שום דבר יותר, הראש שלך זה לא חשוב, כל התחביבים שהיו לך גם הלכו עם הידיים. כל מה שטוב בך וחזק בך ועשית עד עכשיו בצורה כל כך טובה, לא נמצא בך יותר. איך בן אדם שברגע מאבד את עולמו, ממשיך לצאת מנקודת מוצא כזאת ולהתחיל לפרוח? שקשה לכם, תסתכלו ימינה, תסתכלו שמאלה, מה תמיד יש? יותר מאוד אח שלי יקר. מישהו שקשה לו יותר. בכל סיטואציה שתלכו בחיים ותסתכלו ימינה ושמאלה ותנסו לחפש לכם איזשהו שביל לבן שבו אתם בוחרים לנהל את החיים שלכם ולהתקדם, יהיה לכם עליות וירידות, אני מבטיח לכם. התארים והלימודים שלכם לא יעברו חלק, אני מבטיח לכם, כי זה מהות החיים. אם אין לנו אתגרים, אנחנו לא נצא יותר טובים. הדברים שמשפרים אותנו הם בהכרח דברים שמאתגרים אותנו. הרצון שלי לטפס למעלה ולהוכיח שאני מצליח לעבור את האתגר הזה הגיע מהרצון הפשוט שלי של להראות שאנחנו כחיילי צה"ל לא נשברים בשום סיכוי שהוא ובשום מצב שהוא. ומשם זה התחיל. מהרגע הזה של להראות בתקשורת ולהראות בכל מקום אפשרי וכל מקום שמדברים איתי ואנשים שנכנסים אליי לחדר, תקשיבו, אנחנו לא נשברים, לא משנה מה קרה, ולא משנה כמה קשה נפצענו, זה לא מספיק חזק בשביל להוריד אותי מהרצון שלי לשמור על המולדת שלי. לא משנה כמה עברתי, ולא משנה כמה אתגרים עוד יצפו לי בדרך, עשיתי את זה בשביל מטרה שאני מספיק גאה בה, ואני לא מתבייש לרגע.
ולא מתחרט לרגע על מה שעשיתי, אז גם אין לי סיבה לרדת למעלה, למטה. מכאן אני רק עולה למעלה. וזאת ההחלטה שקיבלתי. אז בנימה באמת אופטימית זאת, אני אומר לכם ש... אני מקווה שאנחנו נתראה עוד פעם, בעוד איזה שנתיים, שלוש, והפעם הבאה שאני אגיע, אני כבר אהיה חזרה על מדים. ואם הצבתי לעצמי יעד ומטרה, תמיד אפשר להגיד, טוב, יש משהו שאני לא אצליח לעשות. אז זה מבחינתי למחוא כפיים. זה השלב שלכם למחוא לי כפיים.